אנחנו עכשיו אבא של נאווה, יוסף אלעד, ונעמי עורב, אמא של תמנה ואבא של נאווה, ועכשיו תספרו אתם. לא, אני לא אדבר. יוסף. נעמי. נעמי הייתה גיבורת גוש עציון. וקראתי עליה המון, אישה נהדרת. עשתה המון למען המדינה, ושתהיה לנו בריאה בתאריך ימים היום. אני כבר הראה. ואתם נמצאים עכשיו בבית הנשיא, למה? אנחנו בבית הנשיא, כל השבועים כאן התקבצנו, מפגש עם הנשיא. יפה, על הכיפה. תודה יוסף, תודה נעמי. תודה רבה. ודרשת שלום לנאווה. והלב חרד לכל שקשוק מפתחות, נקישת נעליים או קריקת דלת. כל דבר, כמעט כל דבר מזכיר לכם את מה שאי אפשר לשקול. תהליך השיקום מן השבי נמשך גם היום אחרי כל כך הרבה שנים. וכנראה יארך חיים שלמים.